ברור. מה החלום שלך אם היית מקבל כוחות על חלל? אם הייתי מקבל כוחות על חלל, אז הייתי משקיע את הכל בלהוציא מכוח אל הפועל. יש לי כל כך הרבה דברים שאני רוצה לעשות, חצי כתוב, חצי מוכן, רגע לפני הסוף, ואני פשוט לא מצליח את הפוש האחרון. הייתי בשנה אחת מוציא 8 סדרות, 10 ספרים, את כל ה... אבל הוא, באופן עקרוני, הקדוש ברוך הוא יודע הכי טוב מתי הזמן הנכון, אז אני רק פשוט ממשיך לדחוף כל הזמן. גם אישה. אתה יודע מה התפקיד של האישה לעשות לגבר? נו, נו. נו, כי היא ממהרת להגיע לתיקון. בכל זאת, היא לא צריכה, באנו בשבילכם, אז האישה, זה פסוק, נכון, זה גם, זה מה שחז"ל אומרים, שאישה עושה רצון בעלה, שהיא עושה לו את הרצון. נכון. היו באים אליי אנשים... ולא עושה קפה לבעלה. אוי ובוי. היו באים, נועה, פעם אחת אמרתי לה, איזה מלכת, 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 זה היה חצי שעה של מלכה, ואז היינו לבד, ואז אמרתי לה, יש מצב שאת יוצאת מלכה ועושה לי קפה. אז היא אמרה לי, אני לא מבינה אותך, בונו של עולם, חצי שעה אתה אומר שאני מלכה, ואז אני מלכה אם אני אעשה קפה. אמרתי לה, תראי, יש מלכה ויש מלכה שיוצאת מלכה.